והקורס השנה הוא בנושא של הכנס הזה, הוא בנושא של השכנות בין העיר והאוניברסיטה, ואנחנו בחרנו לנו, אתם אולי יכולים לראות בתמונה, התמונה היא מגבעה צרפתית, בסמסטר הבא אנחנו נתחיל לחקור את הקשר בין הקמפוס בהר הצופים לבין השכונות בסביבה, במטרה ביחד, צוות של סטודנטים וסגל, להציע המלצות מכל הכיוונים, אחרי ששמענו, הקשבנו, שאלנו, ניתחנו, אספנו, איך אפשר לשפר את הקשר? איך אפשר לעשות טוב יותר?